מה קורה אנשים? רן החום אגרונום. והיום סרטון עם הולדת. לי. מזל טוב. אז סרטון שקצת פחות קשור לגינון וחקלאות ואגרונומיה, אבל סרטון שהרבה שאלו אותי מה קורה, מה נסגר, מה עם העסק, מה עם הגינון, מה עם הייעוצים. אז נספר קצת על עצמי. למרות שאתם מי שצופה בסרטונים ועוקב, קצת מכיר ויודע, רוב הערוץ הזה הוא פחות מתעסק בעניינים אישיים, אבל אם כבר, אז למה לא? אז כן, היום יש לי 39 שנים. תודה לאמא ואבא שהביאו אותי עד הלום וגידלו אותי וחינכו אותי. ספר קצת על המשבר שלי שעברתי בשנה האחרונה וקצת זה השפיע על הערוץ. יותר סרטונים, פחות סרטונים. ראיתם אותי בכל מיני מצבי צבירה, אבל תמיד עם קפה. זה בטוח, רק שעכשיו עם חווייץ' גם. אז קודם כל, מי שרוצה להביא לי מתנה, אז תעשו פשוט לייק, רשם כמנוי, זה המתנה הכי גדולה שלי. חלק מהשנה הזאת, חלק מהמשבר הזה, גיליתי שאני פשוט אוהב אתכם, הצופים שלי, אלה ששואלים שאלות, שדרך השאלות אני לומד בלי סוף דברים. אתם שואלים אותי שאלה, ואני לא יודע את כל התשובות, אין מה לעשות. עורך דין לא יודע את כל חוקי המשפט, ומהנדס לא יודע את כל חוקי הבנייה, מגשרים ומנהרות. יש עולם שלם, וגם אגרונום, עם כל הכבוד, תואר שני, לא יודע הכל. והשאלות שלכם במדינת ישראל גורמות לי לחפור ולחקור ולשאול עוד, כי אני כן יודע ללמוד ולשאול, ושאתם שואלים אותי שאלה, גם אם אני מבקש על זה כסף וגם אם אני לא עונה במיידי, תמיד זה מעניין אותי, זה מסנקרן אותי, ואני מנסה לחקור ולבדוק. אז תודה לכם, תודה על התמיכה, תודה על הלייקים. אני מקבל גם עבודות דרך הערוץ הזה, דרך הטלפונים שיש פה למטה, טלפון לייעוצים. סגרתי את עסק הגינון, מכרתי את האוטו, אל תשאלו, אין מה לעשות, אבל היה משבר, שנה קשה מאוד, התגרשתי, עזבתי את המשק, גרתי בדירת 4 חדרים בבאר יעקב, חזרתי למשק כגרוש. אם אתם מתגרשים, שלא תעזו להתגרש, אבל אם אתם מתגרשים, לפחות שתהיה לכם סיבה טובה בשביל זה, ותעשו את זה בטוב, בשביל הילדים, בשביל עצמכם, בשביל הגרושה. וגם גיליתי אהבות, גיליתי אהבה חדשה, ובעיקר במשבר גיליתי כמה אני אוהב את התחום, כמה אני אוהב לעשות את היוטיוב, כמה אני אוהב את תחום הגינון והחקלאות ותחום הייעוצים. ואת המשק לא הייתי צריך לגלות, כי המשק תמיד היה פה, אבל עזבתי את המשק וחזרתי אליו, ואין דבר שאני יכול לומר בעולם, כמובן חוץ מהילדים שלי והמשפחה, שאני יותר אוהב מאשר להיות במשק ולעבוד פה. לאסב, לחרמש, לגזום את העצים ולצלם לכם את זה. אז שוב, תודה על התמיכה. תודה לכל מי שתמך בי בשנה הזאת. המון אנשים ראו אותי במצבים מאוד מאוד נמוכים והיו לצידי ותמכו בי. חברים מהגינון, קולגות מהעבודה. תודה למנחה שלי, פרופסור עודד שוסייב, שבכל המשבר הזה הצלחתי ממש תוך כדי תהליך הגירושים להגיש את התזה שלי וסיימתי את התואר השני. ושיהיה לכולם רק בריאות, זה הכי חשוב. שוב תודה על התמיכה. נספר ככה בקטנה מה אני עושה היום. אני לא עושה גינון, יש לי שתי גינות שאני עושה לבד בלי עובדים, כי אני נורא אוהב איזה כזה בשביל הנשמה, כמובן לטפל במשק. ואני עושה ייעוצים. אני עושה ייעוצים בבית הלקוח. כרגע ב-19/6 יש מבצע, מחיר ממש ממש טוב. הורדתי את המחיר למחירים ממש ממש זולים, כי סגרתי את העסק של הגינון, אז כל עיסוקי בחיים כרגע זה ייעוצים. אני מחדש את הקשר עם נתיבי ישראל, שאני ספק שלהם. הייתי קצת במשבר, אז לא יכולתי להתעסק המון המון בירוקרטיה, אבל אני עובד עם נתיבי ישראל גם. והפרויקט הבא זה הדרכות פה במשק. המון המון פנו אליי להדרכות. כרגע אני מתחיל מבן אדם אחד או זוגות. כאילו אם בן אדם אחד או זוג רוצים לבוא להדרכה ספציפית על גיזום, הכנת קרקע, גידול תרנגולות, מה שאתם רוצים. החמצה, רוחמניות, מה שבא לכם. מתמחרים לפי שעה, תשלחו לטלפון שאלה כמה זה עולה ואני אשלח לכם. אז אמרנו ייעוצים בבית הלקוח, ייעוצים פה אצלי במשק, מחיר הרבה יותר זול כי אתם באים אליי. לא יותר משני אנשים, אני לא יכול להכיל יותר מזה. סקרי עצים, סקרי בטיחות, סקרי תכנון ובנייה, אני פחות אוהב את זה כי זה יותר טכני. הדבר שאני הכי אוהב זה להגיע אליכם הביתה, לייעץ מדשאות. וואי, כמה אתם פונים אליי למדשאות יבשות. תפתחו את הברז, תראו שיש מים.
כבר שתי ייעוצים השבוע, רק על אנשים שלא ישקו את הדשא, אומרים לי פרודניה ופטריות, לא פרודניה ולא פטריות. תפתחו את המים, תבדקו שהממטרות עובדות. אז תמשיכו לעקוב אחריי ואני אמשיך לעשות לכם סרטונים, יש לי מלא סרטונים לעשות, רוחמניות, הרעלה מכלבים, מצמחים שמרעילים כלבים, החמצת רוחמניות של השנה, גידול רוחמניות, יצא לי כמות מטורפת של רוחמניות, פציעה בעצים, גיזום עצים, מלא מלא ביקשו איך לעצב את צעיר, תראו את הקוקי פה, אני שומר בשבילכם רק לעשות סרטון, איפה הוא? הנה, זה הקוקי, תראו איך הוא גדל, אני שומר אותו, בכוונה לא גוזם רק בשביל להראות לכם איך לגזום אותו, יהיה סרטון בהמשך. מה עוד ביקשו ממני? לימון. הלימון שלי בכוונה לא מטפל בו, הוא עוד שנייה מת, רק בשביל להראות לכם איך נראה לימון שמת ולמה הוא מת. סרטונים יעלו בקרוב, תעקבו אחרי ביוטיוב, רן החום אגרונום. ומזל טוב!